סבבה, אז אנחנו הולכים לעשות היום כמה דברים. דבר ראשון, אנחנו הולכים להסביר איך לבנות דף נחיתה ואיך להתקין אותו על קמפיין בגוגל, בסדר? אז קודם כל בוא נפתח ג'ימל חדש, סור חשבון, נקרא לו סתם, לא יודע, קידום אמיר, קידום אמיר קידום 1, 2, 3, בוא נראה לי פנוי, פנוי מה ניתן כללי, תאריך לידה, סתם נעשה שני לשני, שתיים, מה הטלפון שלך? 05 266 0073. מה נשים סתם מייל שלי, נעמת פה את הקוד, פשוט פותחים חשבון ג'ימל רגיל, בסדר? כן, זה אני יודע, זה אין מה לדעת שם. למה אני פותח אותו? שתי סיבות. אחד, אני שולח לך הודעת טקסט אגב לטלפון, עכשיו אתה מקבל אותה ונותן לי את הקוד. למה אני פותח את השתי סיבות? אחד, קמפיין חדש, אני יכול לקבל 300 שקל מתנה, אני טוען 100 שקל ראשונים באשראי. רגע, רגע, שנייה, 659. כן. 284. כאילו, אתה עושה איזה חדש בשביל לקבל את הבונוס, כאילו? לקבל את 300 שקל מתנה, וגם, שוב, במקרה הזה זה לקוח קטן, הייתי יכול להשתמש גם על אחד הג'ימלים שלי, אבל אני מעדיף בעצם שיהיה לו, במידה והוא ירצה להגדיל את החשבון, שיהיה לו ג'ימל שלו, שיש לי איתה נפרדת. בסדר? אוקיי, כן. אז ככה, אז פתחנו, יש לנו ג'ימל, שלום על ישראל, בואו נעבור לשלב של הדף נחיתה, ואז נתחיל עם תהליך של קמפיין, בסדר? אוקיי. אז זה אחד הדומיינים שלי, זה פשוט דומיין שהוא לא בשימוש, אז אני אשתמש בו, brf.co.il, כדי להיכנס, אני אתן לך את המערכת ניהול, זה נקרא, אתה תמיד שם את השם של הדומיין, /wp-admin, ויש לנו בעצם את הגישה למערכת ניהול. אני תמיד, אם אנחנו נעבוד עם אתר ביחד, אני אתן לך את השם להשתמש בסיסמה שלו. מה שאנחנו צריכים לעשות זה רק להתחבר, בסדר? אוקיי. בגלל שהאתר הזה, אתה רואה, הוא כבר בנוי ויש עליו וורדפרס מותקן, אני רוצה לבנות דף נחיתה. איך אני בודד דף נחיתה? בעזרת תוסף שנקרא Opt-in Lite. אז אני מגיע לתוספים. עכשיו, בכל אתר יש את זה, או שזה כאילו דבר שצריך לבנות בדרך כלל באתר? זה דבר שצריך להוסיף לאתר. תוסף, זה דבר, כל אתר הזה מגיע לך ככה. אוקיי? אלא אם לא יתקן וורדפרס, אבל בדרך כלל אני מתקין וורדפרס והוא מגיע ככה. עושה תוסף חדש, אתה רואה, עושה העלאה. זה כאילו כמו בקמפיין שעשתה לי בסוף, כאילו הוא לנד? בדיוק, בדיוק. לא, לא בסוף לנד, אתה קובע מה אתה רוצה. כאילו לנד נקודה שאצלי זה היה 2.65 משהו כזה. כן, אני אראה לך בדיוק איך זה בפועל. אז אני לוקח, אני כבר יודע איפה שמתי את התוסף, אתה תשמור אותו איפה שאתה רוצה על המחשב שלך. זה תוסף שנקרא Opt-in Lite. מה התוסף הזה עושה בעצם? הוא לוקח את האתר שלך והופך אותו לדף נחיתה יפה. Opt-in Lite, בוא נמצא אותו, לא יודע, שמרתי אותו במקום אחר, שמרתי אותו כאן. הנה, אתה רואה Opt-in Lite, מעלה אותו. איפה זה? זה שם שמור אצלי במחשב. זה קובץ כאילו? שיש לך אותו מובן? קובץ רר או קובץ זיפ, שמור במחשב, אתה רואה זה מתקין. אוקיי. אנחנו נחכה שיסיים ל-100%. מפרש את האחוז? פה למטה. אוקיי. סדרים. בינתיים אנחנו נוכל לפתוח עמוד חדש. נעשה חדש. עמוד, נפתח בחלון חדש שלא יפריע לנו. שים לב, תראה עוד שנייה מה ההבדל. בעמוד רגיל, אוקיי, אין לי כלום למטה עכשיו. אתה רואה, זה רק העמוד, אני יכול לרשום מה שאני רוצה. נרשום לדוגמה. דף נחיתה, סתם נשים פה מלל, סתם לצורך הדוגמה נעשה שמירה. יש לך פה למעלה צג עמוד, אתה רואה? כן.
אנחנו הולכים ורואים את העמוד שעשינו. אתה רואה, העמוד הזה נראה חלק, עמוד רגיל בתוך האתר, מכוער, לא יפה. אני רוצה שהוא יפרד מהאתר. בינתיים התוסף סיים, נעשה אפל תוסף. אז יש אפילו אתה משתמש בתוסף? כן. אתה רואה, התוסף מופעל. עכשיו אנחנו באים לפה. תראה, אנחנו מרעננים את הדף, כרגע אין כלום למטה. עושים רענון לדף ותראה מה נפתח לנו. הכל איתי כי אנחנו גם בסקייפ וגם בהקלטה, אז בדרך כלל זה יותר מהיר. אתה רואה, נפתח לנו חלון אפשרויות שלם למטה. אוקיי. מה אנחנו צריכים לדעת? ברגע שהפעלנו את האופטין לייט, עכשיו יש לנו כבר את התוסף. שמנו את הכותרת פה, באדליין, יש לנו את הכותרת. ואנחנו יכולים לבחור את העיצוב שאנחנו רוצים. אני תמיד אוהב לבחור סוויט פייג', שזה בעצם דף נחיתה, אני כבר אראה לך את ההבדלים. ואוהב לבחור את תוסף שנקרא סיטי, עיצוב, סליחה, פייג' דיזיין, אתה רואה? כן. סיטי. עכשיו עושה שמור, עד כן. הולך לדף, הדף המכוער הזה בוא נעשה עליו F5, רימון. אתה רואה? כן. עכשיו כל מה שאנחנו צריכים זה פשוט לקחת את המידע ולהכניס אותו כאן. וזהו, סיימנו. להכניס את המידע כאן, להכניס פה את הטופס... שלנו של דף נחיתה, שלום על ישראל, סיימנו עם הסיפור הזה. בסדר? כן. אז איך אנחנו עושים את זה בפועל? קודם כל, מה אנחנו צריכים לעשות ומה מה, מה, אבל... מה זה שלנו? אז במקרה שלנו, הבעל העסק הוא נהג מוניות, הוא נהג מונית בטבריה, שרוצה שבעצם נשים אותו בקמפיין ממומן לעשות באזור טבריה. אוקיי? יש לו תקציב נמוך, רוצה קמפיין פשוט ודף נחיתה פשוט. אני רושם בגוגל מה שנקרא, סליחה, כלי מילות המפתח. שמעת על הכלי הזה? לא. כלי מילות המפתח אני רושם, פשוט לוחץ על התוצאה הראשונה. מובן עד עכשיו? כן. אני רק צריך לראות את ההקלטה, אתה יודע, אני רואה את זה, אני לעשות את זה כמה פעמים, עד שזה... תקוד פה. כלי מילות המפתח זה בעצם כלי שעוזר לנו להבין כמה חיפושים יש למילים. הוא רוצה מילים שקשורות להסעות בטבריה הסעות. עכשיו, אני חשוב לי שיהיה מספיק חיפושים למילים האלה. במקרה הזה זה יכול להיות עשרות. אוקיי, בגלל שאין לי קמפיין, אז אתה יודע מה, זה כבר לקח אותנו שלב אחד קדימה. אז לפני שנבדוק את מילות המפתח, אני רוצה שנפתח לנו קמפיין. בסדר? בגלל שכלי מילות המפתח דורש קמפיין קיים, אז אנחנו, קודם כל אנחנו ניצור את הקמפיין ונשתמש כבר בדף נחיתה שקיים לנו, אחרי זה נעצב אותו, בסדר? אתה יודע מה, בוא נעצב אותו כבר עכשיו, אחרי זה נשתמש. אנחנו רוצים לקדם לו את המילים הסעות בטבריה, מוניות בטבריה. עכשיו, כמו שאתה יודע, אין לי שום ניסיון בתחום הזה, אף פעם לא קידמתי נהג מונית, אבל אני פשוט רושם בגוגל הסעות מטבריה לנדבג, מטבריה, אתה רואה זה? גוגל אוטומטית נותן לי כל מיני רעיונות. ואני פשוט מחפש, אני רוצה לראות מה המתחרים שלי עושים. אתה רואה, אני פותח 3 מתחרים, שאני רואה שהם בממומן. הממומן זה הסמאלי, נכון? הממומן תמיד זה מה שרשום עליו מודעה. החלק העליון זה אחד פה, וכל השאר הלך. אוקיי. נשתיק אותו. טוב, אנחנו כרגע רואים שרוב האתרים פה הם דווקא או דפי נחיתה, או דפי, סליחה, או אתרים ולא דפי נחיתה, או כאלה. אבל הנה, אנחנו יכולים לקבל רעיון. בואו ניקח את הרעיון הזה, כמובן אנחנו לא נעתיק, אבל אתה יודע שיהיה לנו רעיון. אז אנחנו חושבים ביחד, אתה יודע, אני חושב ביחד איתך, איך מקדמים הסעות בטבריה. אז דבר ראשון, נרשום בכותרת, מחפשים הסעות מוניות באזור טבריה, או אתה יודע מה, הסעות להיות באזור טבריה, במחיר הנמוך ביותר. סתם, כותרת מושכת. ואז אני יכול לרשום מחפשים, אתה רואה, אני הולך לחלק
התחתון של פה, אני פשוט רושם מחפשים הסעות מוניות באזור טבריה, אצלנו באלף אלף הסעות הם מקרים, אלף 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 הסעות, תקבלו את השירות הטוב טוב ביותר ואת המחיר הזול ביותר. עכשיו אני יכול לחרטט דברים, הוא לא נתן לי יותר מדי מידע, בדרך כלל נותנים לי יותר מידע, ובגלל שהוא לא נתן לי מידע אני קצת יחרטט. אנחנו שמים דגש על שירות איכותי ומהיר, מקפידים על הרכבים ברמה הגבוהה יותר, ומעל הכל שואפים, כל רוצים לספק לכם את המחיר לכם ולבני המשפחה שלכם את המחיר הטוב ביותר. סתם אני רואה אני מאלתר. בואו ננסה, הנה, למה דווקא א' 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 הסעות? טוב, אני מחפש רעיונות, מה הם רושמים האחרים? הם רשמו את זה, זה אומר שניסיון אולי זה חשוב. בואו נראה, בעקבון גדול שלה, אני אפילו לא יודע מה, או מקסימום אני אוריד עם הזמן, אבל כרגע אני לא יודע כלום, אני פשוט מגוון. תמיד עדיף שזה יהיה על פסקה רגילה ועל גודל גופן 4 או 5. לא נעשה את זה 5. למה דווקא א' א' הסעות? 1. ניסיון של מספר שנים בתחום הסעות לכל אלי? אני את התשובה. כן, לא, אז יש קצת בעיות בגלל שאנחנו מאמיסים עליו גם הכל שבתחום ההסעות לכל רחבי הארץ. עובדים בעיקר באזור טבריה והסביבה, כן, תקבלו שירות מהיר. אז אנחנו רוצים לכוון לאנשים שבאזור טבריה. בואו נראה מה עוד. שירות עדיף ומקצועי. מה תוכלו למצוא אצלנו? יותר נכון, איזה סוגי שירותים תוכלו אצלנו באלף הסעות? זה לא מרזן? מרזן. איזה גיור אתה? הייתי אלי? כן, כן. חכה שנייה, רגע. אוי, נצא, אוי. איזה? סכנה. נכון? זה נצא צרוני. זה, מה שכנית. מה, אתה יכול פעם פעמים? חכה שנייה, רגע. אוי, זה גודל. זה לא עובד לו. זה קורא לי לך? גודל, תביא. כן, איתך. אתה בכוונה? תראה, הוא ביקש ממני לעשות לו דברים שקשורים לשירות מוניות, דברים שקשורים למוניות גדולות במיוחד לאזור טבריה, הסעות זה המילים שהוא ביקש ממני, שירות מוניות בטבריה, מוניות גדולות באזור טבריה, הסעות לנתב"ג, כל סוגי ההסעות באזור טבריה והצפון. אבל זה ככה בכללי. אני נותן פה כמה נקודות חשובות שלי זה. עכשיו כמובן את כל מה שלא קשור לכם.
ודבר אחרון, רוצים לקבל מחיר מיוחד, עשו קשר כבר עכשיו. במקרה שלא, אתה יודע, בדרך כלל כל דף נחיתה אני משתמש בטופס צור קשר, בגלל שזה מוניות אין צורך בטופס צור קשר לדעתי, אלא אם הוא יגיד לי אחרת, אבל זה מקרה מאוד חריג. אוקיי, אחרי זה אני אשלח לך, אסביר לך איך עושים בנפרד טופס צור קשר. במקרה הזה אני שם את הטלפון שלו, 052-26-99-39. בסדר? בוא ננסה לסדר את הכל. הגדלנו על 5. אם אני לא רוצה שזה יהיה סקוויז פייג', שזה בעצם אומר שחלק פה ופה טוב אצור קשר, אלא שזה יהיה על הכל, אני משנה פה, תסתכל, אתה רואה? פייג' טייפ. משנה את זה מסקוויז פייג' לסינגל קומון. יש כאילו 3 אופציות רק? כן. אנחנו משתמשים רק ב2 אבל. רק בסקוויץ פייג', שזה מה שהיה קודם, או בסינגל קולום. פה אני מעתיק את הכותרת, בגלל שזה יהיה גדול אני אוריד את זה ל-32, את הגודל. ועכשיו בוא קצת, בוא נעשה שמירה, נראה איך זה נראה. עכשיו אתם צריכים כמובן לשים פה תמונה ולעשות את זה קצת יותר יפה ושזה ייכנס בשורה אחת. אז קודם כל, כדי שזה ייכנס בשורה אחת, אתה רואה פה את הגודל של הכותרת? כן. אני מקטין אותה ל-28. את זה אני רוצה להגדיל, אני רוצה שיהיה לי כותרות משנה גדולות ויפות, נוכל לצבוע אותם גם, להגדיל את הגודל שלהם ל-6, אתה רואה יש פשוט גודל גופן. וגם בוא נצבע אותם באיזה צבע, נגיד כחול, אני אוהב להשתמש בכחול ואדום. זה ככה, אתה מבין איזה פשוט זה? כן. כחול וגם פה אותו דבר. הכל יעשה הכל ככה. את זה אני צבע בצבע מיוחד שישימו להבדל, צבע אותו נגיד באדום. עכשיו פה אני אשים אולי איזה שירות של הסעות בדרך. עכשיו, בגלל שאני לא רוצה לגנוב לאף אחד זכויות יוצרים בארץ, מה אני עושה? אני פשוט רושם מוניות באנגלית, או הסעות באנגלית. איך רושמים? טקסי, בוא נרשום. טקסי, שיהיה כמו בישראל, בית. טקסי. סרטונים, לא עשיתם, סליחה, תמונות. עושים איזה תמונה של מונית יפה. קורא את האתר בחול, אז כאילו לא כזה קריטי. בגלל, אתה יודע, האתרים בארץ אני משתדל לא לעשות, אבל בגלל שזה אתר בחול אני אומר פאק איט. שם את זה פה, אתה רואה אסף מדיה? אוקיי. באיפה שקיפ? פה, הנה, אני בוחר, אתה רואה, אני בוחר את המקום איפה שאני רוצה, אוסף מדיה, בחר קבצים, שולחן עבודה, ומעלה את התמונה, איפה התמונה של המונית. נכנס לתוכן, זהו. אני יכול לשחק עם הגודל, אם היא גדולה לי מדי, קצת להקטין אותה, גם לפי אפשרויות, לפי כמה אני גובה, וסתם אם אני רוצה להקטין. אני עושה ללא קישור, שהתמונה לא תהיה לחיצה. זהו, סיימנו. עד כן. סיימו. פשוט? כן. יש לנו דף נחיתה.
אולי אפילו כדי להדגיש הייתי מגדיל את זה שבע שטלפון יד בואי אין פה הפן, בואי ושמנו גם את הטלפון פה בואי אין פה הפן למה? כי במקרה הזה מאוד חשוב שהם יראו את הטלפון אז אני אדגיש אותו כמה שאני יכול קצת כן, בואו נראה עכשיו איך זה נראה תורה השורה נראה טוב חופשים הסעות, מוניות בזור צבריה תקבלו את השירות הטוב, את המחיר זולף שירות איכות, איכותי, טה-טה-טה-טה-טה אב יש כבר את הטלפון, אתה רואה, זה נראה יפה מספר קצת, ניסיון של מספר שנים זהו, פשוט מאוד, קל מאוד, סיימת דף נחיתה בכמה זמן? 10 דקות פחות יותר, כן בהתחלה כמובן לך זה ייקח יותר, אבל אתה יודע עם הזמן, כן. כן. עכשיו, אנחנו למדנו את החלק הזה, איך אנחנו פותחים קמפיין בגוגל. הולכים לגוגל, רושמים, פרסום בגוגל. פרסום בגוגל, בוחרים בראשון, הלא ממומן כמובן. אתה רואה, זה הכתובת אימייל שלנו, מתחבר אוטומטית לג'ימייל שלנו? יש? כן. מטבע אני משאיר בשקלים תמיד, אם לא אני מכוון לשקלים. זה שונה מקמפיין רגיל, כי פה אין לו כאילו לידים ודברים כאלה, נכון? נכון, כמעט כל דף נחיתה שאני עושה, אני שם טופס או קשר, אני גם אשלח לך סרטון שאני אסביר לך בדיוק איך לעשות את זה. זה במקרה מאוד חריג, כן, לא צריך, אלא אם הוא יבקש. צור את מסע הפרסום הראשון שלי, אתה רואה? כן. זהו, מסע פרסום ראשון. דבר ראשון אני בוחר... רשת החיפוש בלבד, מה ההבדל? שזה גוגל? זה אנשים שמחפשים בגוגל רשת המדיה זה כל מיני אתרים כמו ויינט וכאלה שגוגל מפרסם שם רשת החיפוש עם הרחבה למדיה זה שתיהם ביחד אני רוצה רק חיפושים, אני עושה רשת החיפוש בלבד אני אקרא לקמפיין הזה שנייה הסעות אבי נגיד בסדר? איך קוראים לבחור פה אני בוחר רק ישראל הגדרה ידנית אתה רואה? תמיד אני שם פה הגדרה ידנית הצעת ברירת מחדל אני לא יודע כמה קליק עולה בוא נשים 2 שקל ואחרי זה נשחק עם זה תקציב מה זה אומר 2 שקל כאילו? 2 שקל לקליק אוקיי, כל קליק שמי שנכנס ל... מהמודעה זה עולה, כאילו עולה לו 2 שקל? אני אסביר, קליקים בגוגל עולים כמו מחרב מה זה אומר? מי שמציע הכי הרבה, גוגל שם אותו הכי גבוה למעלה כמובן שעם טכניקות אתה יכול לשפר ולהעלות את המיקומים שלך גם בלי לעלות אבל בגדול הבסיס יושב על מי שמשלם הכי הרבה נמצא הכי הרבה אם זה תחום תחרותי כמו לדוגמה קידום אתרים אז אתה תשלם 15 או 20 שקל לפעמים לקליק למה? כי זה תחום מאוד מאוד תחרותי אם זה תחום בכלל שאף אחד לא מעניין אותו אז המחיר לקליק יהיה כמה אגורות איך אתה באמת יודע? עם הזמן אתה רואה עכשיו אני מתאר לעצמי שקליק יהיה פה כמה עשרות אגורות בודדות למה אני שם 2 שקל? להתחיל עם זה גבוה ואז אני אוריד את זה אחרי יום יומיים בסדר? שאני רואה כמה זה עולה אבל גם עכשיו גוגל לא ייקח לי 2 שקל לקליק פה אני מרשה לגוגל לחייב אותי במקסימום 2 שקל הבנת? כן אם הקליק עולה 20 אגורות, חייבתי ב-20 אגורות אבל הוא לא יכול לקחת יותר מ-2 שקל אם הייתי שם את זה בתחומים כמו קידום אתרים לא הייתי מקבל אפילו קליק אחד כי קליק הכי זול עולה 10 שקל
בסדר? תקציב ליום. התקציב בדרך כלל הוא חודשי, אני מסתכל עליו. אני שואל את הלקוח כמה זה, 300 שקל, 500 שקל. במקרה הזה הלקוח הזה לא רוצה הרבה. התקציב שלו היומי מאוד נמוך, הוא יהיה סדר גודל של 10 שקל ליום. 300 שקל בחודש. שים לב, אני עושה 10.00. בסדר? כן. יש משהו לא מובן? לא, בסדר, בסדר. מעולה. אז זה לדף הנחיתה שלי. הוא אומר לי, שים את הדף נחיתה, אני חוזר לפה, מעתיק את הקישור. איך לא יודע שזה דווקא דף נחיתה ולא אתר נגיד לצורך העניין? גוגל בעצמה ממליצים, אבל אתה יכול לשים גם אתר, אתה לא חייב לשים דף נחיתה. אוקיי. יכול לשים מה שאתה רוצה. קבוצת מודעות. עכשיו, פה מתחיל החלק המעניין. איך בונים קמפיין בגוגל? רגע, רגע. אחי, גם עוד. אה, זה פה על המיטה. מה אתה? פה מתחיל לחלק מעניין, אני שוב חוזר לגוגל ורושם כלי מילות המפתח. בוא נחזור אליו, אחרי שפתחתי קמפיין אני כבר יכול להתחיל לעבוד איתו. אני צריך לדעת איזה חיפושים יהיו, אוקיי, ומה אני הולך פרסם. הוא נתן לי את מה שהוא רוצה, אבל אני כמובן צריך לכוון את זה נכון. החיפוש השני אומר, קבל את נפח החיפוש עבור רשימה של מילות מפתח, אתה רואה? כן. ואז אני מוזין את המילה, הוא רוצה את המילה מוניות בטבריה, מוניות גדולות בטבריה, בוא ניתן לגוגל להשלים בדברים דומים, הסעות מטבריה לנדבג, חפש מילים, הסעות מטבריה כללי, הסעות מטבריה לשדה התעופה, בוא נעשה גם לנדבג בלי גרשיים, סתם אני מחפש כל מיני מילים, הסעות טבריה, מוניות גדולות זה המוניות, חיפשתי מילים, קבל נפח חיפוש, פשוט. מה זה אומר קבל? כאילו מה זה אומר בתכלס? הוא מראה לי כמה חיפושים. רגע, עוד פעם יש בעיה. הוא אומר לי כמה אנשים בחודש מחפשים את המילים האלה. עכשיו זה ברור לי שפה יהיה עשרות בודדות אם בכלל, אבל זה מה שהלקוח ביקש, זה מה שאני נותן לו. אתה רואה? אין כמעט. כל אלה זה כנראה 10, 20, 30 בודדים. מוניות בדבריה הוא רוצה, הסעות מדבריה הוא רוצה, זה המילים שאני אתן לו, אוקיי? עכשיו, איך אני עושה את זה בפועל? הזנתי את הדף הנחיתה והוא אומר לי, צור קבוצת מודעות. אני בונה בדרך כלל קבוצות מודעות לפי מילות המפתח. דבר ראשון, קבוצת מודעות אחת תתעסק במילה מוניות בדבריה, אוקיי? זה השם של הקבוצת מודעות, ואז אומר לי, איזה מילות מפתח אתה רוצה? מה זה אומר איזה מילות מפתח? איזה מילים שאנשים יחפשו בגוגל להציג? אז אני אומר לו, מוניות בטבריה, גם מוניות טבריה, ככה כמו שזה, מוניות גדולות בטבריה, מילים דומות, אתה רואה? בטבריה, הנה הוא מציע לי, אתה רואה, הוא כבר נותן לי רעיונות למוניות בטבריה? אז בוא נראה מה רלוונטי. מונית שירות בטבריה לא טוב לי. מונית ספיישל בטבריה טוב לי. זה לא טוב, לא טוב, טוב לי, טוב לי. בוא נוריד שתי אלה נוריד, אני לא יודע. אז זה המילים שאני רוצה. סליחה. עשיתי טעות, לא אספתי אותם. אלו, הנה, כן אספתי. אתה רואה, יש לי את המילים, אלה לא רלוונטיות. מונית שירות טבריה, לא, מונית שירות טבריה לא טוב.
קצת חיכו אותי פה, טוב, בוא נמחוק, נעשה את זה ידנית הכי קל. תלן עתיק, החלתי ידנית, סתם התחכמתי, אתה רואה, אבל נמחוק את זה פשוט ונרשום אותם ידנית. מוניות בטבריה, מוניות דבוריה, מוניות גדולות בטבריה, מוניות ספיישל טבריה, מוניות טבריה ספיישל. בסדר? כן. סיימנו, זה, למה רשקראתי לקבוצת מודעות מוניות בטבריה? כי זה המילות מפתח שקשורות. זהו, אני עושה. אתה שם... המשך למודעות. כמה קבוצות או קבוצה אחת? מה? שם קבוצה אחת, נכון? שמכילה את כל המילות. לא שמעתי את השאלה? יש לך קבוצה אחת שאתה שם את כל, תחתיו את כל השמות, נכון? את כל המילות. לכל השמות שקשורות למוניות. אני אפתח אחרי זה עוד קבוצת מודעות שקשורה לכל הסעות בטבריה. בסדר? אוקיי. אז כותרת, בוא ניקח רעיונות מגוגל. מוניות מטבריה לתל אביב, סתם לצורך הדוגמה. בוא נראה מה אחרים רושמים, אני לא מעתיק אבל זה מוניות גדולות, תתתה, אף אחד פה לא ישתמש במילה מחיר. שנייה, אז אני ארשום משהו אולי מחיר. מוניות לטבר, שים לב שיש לי פה כמות מילים, כמות אותיות מוגבלת. אוקיי, אז אנחנו צריכים להיות קצרים. מוניות, ורוצים לכלול את מילת המפתח בכותרת. טבריה במחיר הזול ביותר. אתה רואה, חרגנו. במחיר מיוחד. יפה, כותרת מושכת. מצוין, זה אחד. מוניות לטבריה. או אפילו מוניות לטבריה לנתב"ג. עוד לכל הארץ. מוניות מטבריה, סליחה. מטבריה לכל הארץ. או מחיר מיוחד, או כל מיני דברים כאלה ואחרים. ופה אנחנו בעצם, פה הוא אומר לי מה הדומיין שלי, אני יכול לשנות להראות דומיין אחר, אבל נשאיר את זה. ופה בעצם אני מכניס את הטקסט של המודעה, בוא נראה מה הם רושמים. במחיר, שירות הסעות, נרשם משהו זה, משהו דומה. מוניות מטבריה לכל מטרה, במחיר נוח ובשירות עם שירות עדיף ומקצועי. פשוט אני יכול לחרטט עוד כל מיני כאלה, אבל בסדר. אתה רואה, ככה המודעות שלי יראו בפועל. כאילו זה יהיה ככה, בסופו של דבר הקמפיין עצמו, הדף נחיתה, הוא מכיל כמה מודעות, זה לא מודעה אחת. מה זה? זה מכיל כמה מודעות שכאילו גוגל מערבב אותם, נכון? כן, בכל מיני שונ... לא, אז למה זה ככה וככה? ככה זה בעליון, ככה זה בצדדי. הבנת? זה סתם דוגמה. מודעה אחת למעלה ובצד. מודעות, סיימנו. לא, יש לך כמה סוגים של מודעות, נכון? כאילו מילות מפתח שונות, אז זה כמה... בכותרת הוא יראה להם כמה כותרות שונות, אבל... הוא יראה אותה מודעות בדיוק. אלה אם אני אעשה את זה שזה ישתנה אוטומטי. מוניות מטבריה, תראה. אתה רואה? הוא רושם אותו דבר פה. אלה אם אני משנה. המודעה היא קבועה, מילות המפתח הן משתנות. אוקיי. בסדר? זה אחד. אז עשינו את זה, עכשיו אנחנו צריכים חיובים. אתה רואה, הוא לא הגדיר לנו את החיובים עדיין. איך אנחנו מגדירים חיוב? אנחנו הולכים לפה, בדרך כלל אוטומטית שולחת לנו לפה, לא יודע למה הוא לא שלח. הנה. קודם כל אנחנו רוצים חיוב. איפה אנחנו מתקלים? שנייה, איפה חיובים, חיובים, חיובים. הנה, אתה רואה, אתה לוחץ על הגלגל שיניים? חיוב. פה אני צריך לטעון את האשראי שלי. אבל כמו שאמרתי לך, אנחנו רוצים להשתמש בקופון של 300 שקל מתנה. מה זה הקופון הזה? אתה שם 100 שקל בגוגל, אחרי ששימשת את ה-100 שקל הראשונים, הוא נותן לך קופון של 300 שקל מתנה. אבל זה כאילו קופון של 400 שאתה משלם רק על 100.
קופון של גוגל. בוא נחפש קופון. בוא נראה, לפעמים הם שולחים לי אוטומטית למייל. זה הם רושמים לי של זה, זה כל פעם צריך לדעת איך למצוא את הקופון שלהם, כי כל פעם הם משנים. לפעמים אני לא מוצא את זה, אז אני מתקשר אליהם והם מביאים לי מספר של קופון. אתה רואה, יש פה טלפון, קבל תמיכה בטלפון, אתה רושם קופון בגוגל, יש את המספר הזה, או אתה רושם פרסום בגוגל, אתה תמצא את המספר הזה. בוא נראה מה... סתם ככה נותנים לך קופון? כן, אתה יכול לחפש בכל מיני אתרים כאלה, אבל הם תמיד מבקשים פרטי, עד שהם שולחים לך. אתה רואה, זה הקופון, אתה שם 100, בוא ננסה לשים פה את זה, אני לא יודע אם נקבל או לא. נעתיק את המייל שלי מפה. רשמתי סתם קופון בגוגל, הגעתי לזה אתר. בוא נמלא את הפרטים. נזייף טלפון. זה הקופון, זה האתר שלי, סתם שיהיה, לא רוצה טיפים ממכם, בוא תשלחו לי מה זה לי במה. שוב אני אמרו, אני והם כנראה לא שלחו לי כלום עד שנשלחו. אני מחפש, אם לא אני פשוט ארים להם טלפון ויקבל קופון. יש לי, יש לי 14 יום מרגע שהתחלתי לקבל את הקופון. כן, סתם ככה מביאים לך קופון? כן, מביאים לך קוד בין כמה ספרות, זה כבר ידוע, הם יודעים. אבל בוא נלך כרגע נוותר על זה, אני רואה שאני לא מוצא אותו בגוגל. אני אקטיבט. כן, עד שהם שולחים. אני לא יודע אם באמת ישלחו, אבל בוא ננסה. בוא נעתיק את הדואר שלי. לא נשלח בצורה אוטומטית, בסדר, אני רק צפוי. בוא נראה. טוב, אנחנו ניתן את זה מקסימום אחר, נראה לך איפה לטעון. ככה, סוג חשבון, אנחנו נעשה עסקי או פרטי, זה לא ממש משנה. ביזנס גיים זה א' א' א'. אתה יודע מה, בוא נעשה פרטי. שלא יבלבלו לי במוח. נעים, אמיר. פאט נעשה. שם וכתובת, סתם שלום 24 סיטי תל אביב פוסטל קול, סתם זה לא משנה, איש קשר ראשי אמיר 7. איך אני אשלם? מה שמעניין, כרטיס אשראי, מן הסתם אנחנו לא עושים חשבון בנק. אני אעצור לשנייה את ההקלטה כי אני מכניס קלטה. בסדר, אז טענו את הכסף. איך אנחנו טוענים את הקופון? מחר בבוקר או אפילו היום הייתי מתקשר אבל כבר מאוחר, אני עושה חיוב. יש לי פה נהל שעוברי פרסום. אתה רואה? כן. נהל שעוברי פרסום. הם מביאים לי קוד או שולחים לי קוד. ב-14
בעל 10 ספרות או 10 אותיות. בוא נראה משלח לי משהו. לא משלח לי כלום. אני מכניס פה את הקוד שלו. שלום על ישראל, קיבלתי 300 שקל מתנה. הבנת? כן. סיימנו, זה השלב הזה. זה רק למסעות פרסום חדשים. שים לב שהרבה פעמים שאני עושה לאנשים דפי נחיתה על המסע פרסום שלי, אני כבר ניצלתי את הקוד שם לפני שנתיים. אבל זה מסע פרסום חדש לגמרי. לא לפי שתוך לכל אחד אימייל אחר? זה כי הם לקוחות שונים. אם לדוגמה מה שעשינו בדירקט לייף, אני היה לי מלא מסעות פרסום שונים לכל אחד. אבל זה היה על אותו קמפיין. הבנת? אז לא יכולתי לקבל על כל אחד 300 שקל. עכשיו בוא נעשה עוד משהו. הוא ביקש ממני מוניות בדבריה וגם מילים שקשורות לעשרות בדבריה. אז דבר ראשון, אני עושה עוד קבוצת מודעות חדשה באותו מסע פרסום. אתה רואה, ראית מה עשיתי? לא, אתה רואה שנייה את האחרון? בוא נחזור. מתאם למטה זה, מתאם למטה זה כל המילות מפתח שעשינו כאילו? כן. איפה חזרת? אתה יכול לראות, זה הקמפיין שלנו. אז יש לנו רק שלוש מילות מפתח? יש 1, 2, 3, 4, 5. אז איך זה מקודם היה 3? אוקיי. סבבה, זה קבוצות מודעות. הוא הגדיר לי 3 קבוצות מודעות שונות למוניות בטבריה. הוא הגדיר לי את המילים, יצא לי פה 3 קבוצות. לא טוב. מוניות בטבריה. כי בטעות עשיתי הוספה, אז אנחנו נמחק את זה. תתעלם ממה שעשיתי פה, אני בטעות פתחתי עוד שתי כאלה שלא התכוונתי, ואתה רואה, מחקתי את המילות מפתח, אני פשוט נמחק אותם. זה כי ניסיתי לעשות קיצור דרך שם. אבל זה המסע הפרסום שלנו היחיד. אתה רואה, זה המודעה שלו. אני יכול להוסיף עוד מודעות, כמה שאני רוצה, שירוצו רנדומלית. והוא אומר לי כמה אחוז כל אחד מהם עובדת. אלה המילות מפתח. עכשיו, משהו שמאוד חשוב לעשות במקרה הזה, זה להוסיף לו גם טלפון. תראה. במקרה של מוניות והסעות בטבריה, שים לב שיש גם, בכלל, בכל מקום, יש גם מתחת את הטלפון, אתה רואה? כן. איך אני עושה את זה? זה מה שנקרא תוספי מודעות. אני הולך עושה תוסף, מוסיף תוסף, משתמש בתוסף, אני עושה סייט לינק חדש. רגע בוא נראה איך אני עושה את זה. תורא, נגיד, אני לא, גם אם אני לא זוכר אני אתקשר לגוגל והם יזכירו לי, כי אני פעם שעברה שכחתי איך לעשות את זה והם פשוט הזכירו לי מה לעשות. מאמין לי שאני לא זוכר. הנה, אתה רואה, הצג תוספי סייטלינק? כן. תוספי שיחה? כי הם כל הזמן משנים, עושה תוסף. מספר טלפון. אין לי מספר טלפון, אני אוסיף מספר חדש. בואו נרשום את המספר שלו. קודם כל אני משנה פה לישראל. הלו! תמה! ישראל. נעשה רק את מספר הטלפון בלי האתר. זהו, אני מוסיף אותו כאן, אתה רואה? כן. שמור. זהו. זה בטח ייקח לזה זמן עד שלהיטען, אבל בוא נראה. סף. שמור, אני מאמין שזה כבר ייקח לזה פשוט איזה יום. אז הכנו קבוצת מודעות אחת, נכין עוד קבוצת מודעות. Thank you.
כשאתה מתכוון קבוצת מודעות, זה הקבוצה הראשונה שהגדרנו לה איזה 3-4 מילות מפתח, נכון? בדיוק, כל קבוצת מודעות אנחנו נעשה משהו שונה. במקרה הזה, למה אני עושה קבוצה שונה? כי אני רוצה הסעות לטבריה, הסעות מטבריה, הסעות טבריה. הסעות טבריה. עכשיו אני רוצה פה מילים שקשורות להסעות טבריה, הסעות מטבריה, הסעות לנתב"ג, הסעות טבריה לשדה התעופה. יש? כן. זהו. גם פה אני אתן לו 2 שקל לקליק. שמור. אלה בקושי יש חיפושים, אבל הוא מראה לי. וזהו, אני יכול ללכת למסע הפרסום עצמו. אני אראה את כל המילות מפתח פה ביחד. זהו, מחר אני אתחיל לשחק עם המחירים. כרגע המחיר שהגדלתי הוא מאוד מאוד זור, מאוד מאוד יקר, כי אני איך שהבנתי התחום הזה הוא אפשר להוציא קליקים מאוד בזול, אז אני אתחיל לשחק, להוריד לשקל וחצי, ל-80 אגורות, ל-50 אגורות, עד שאני אגיע למחיר שהוא הכי נמוך, ועדיין אני אקבל קליקים. בסדר? הוא מוקצב לי ל-10 שקל ליום. זהו, אתה יכול לראות גם את המודעות שלנו. עכשיו זה כאילו כבר באוויר? הוא עוד לא באוויר, לדעתי. ייקח לו בטח יום לאשר. לפעמים זה יותר, לפעמים זה פחות. אבל אנחנו יכולים לפעמים, אתה פשוט יכול לחפש. אם אני רואה את עצמי באוויר, אז אני באוויר. נעשה גוגל, מוניות טבריה, מוניות טבריה נעשה. לא, אנחנו עדיין לא באוויר, אז ניקח בערך יום אני מניח. סיימנו מסע פרסום, סיימנו זה. כמובן יש לנו עבודה שוטפת על המסע פרסום. פעם, פעמיים בחודש אנחנו נכנסים, עושים שינויים, משפרים, מוסיפים הודעות. זה קמפיין מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד עם תקציב נמוך, אז אין לי הרבה מה לעשות. אבל אם הוא מקציב לי 1,500 שקל בחודש, הייתי עושה לו גם הרבה יותר כאן. עשיתי לו את המינימום הנדרש. בסדר? כדי שיהיה לנו כיסוי, אנחנו יכולים אפילו לעשות לו ככה. תראה. בא לפה. רגע, איפה זה? שולח לו ככה, הנה, אני ממש אשלח. אני שולח את זה כרגע לעצמי, כי אין לי פה את המייל שלו. זה מה, אני אשלח לו מפה. יש לי את המייל שלו. אתה יודע מה, אני אשלח לעצמי, אחרי זה נעביר לו. אמיר דוד אבי. אחרי זה אני אעשה לו העבר, קמפיין, מוניות, טבריה. זה הדף נחיתה. דף נחיתה של הקמפיין. אני יכול לעשות לו צילום מסך של המודעות. אתה רואה, אתה מכיר את הכלי הזה? לא. כלי החיתוך של גוגל, זה כמו פרינט סקרין. איך עשתי את זה? אתה צריך לעשות עזרים או משהו כזה, ויש לך את זה בעזרים. ברגע שאני עומד על זה, אני עושה קונטרול C או העתק, זה מעתיק לי, אני יכול לרשום לו ככה. הנה דוגמאות של המודעות שכבר באוויר בגוגל. זה יכול לתת לו דוגמה. אלה מילות המפתח. מילות המפתח.
שיח של אף קמפיין. לוקח את זה, הולך למילות מפתח. עושה חדש. גוזר לו. מדביק לו. זהו, פשוט, נכון? כן. שולח את זה לעצמי, אחרי זה אני אעביר לו. זהו, סיימתי קמפיין, סיימתי דף נחיתה. זהו, זה כל העניין. בוא אני אצל את ההקלטה.